בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו נמצאים פרשת ויצא. ניגע בנקודה שקשורה לפרשה, אבל במובן מסוים אני רוצה להמשיך השיעור את מה שדיברנו בשבוע שעבר. אחרי מה שדיברתי פגשתי איזה יהודי, הוא לכאורה לא קיבל את הדברים והציב לי כנגד, ואז זה הוליד את השיעור הזה. אז נראה את התוצאות שיצאו. אז אני אקדים בקצרה מה שדיברנו בשיעור הקודם. בשתי מילים ממש דיברנו על זה של בפסיקתא דרב כהנא מובא שרק עם ישראל מונים ללבנה ולא הגויים. והבאנו את השאלה של בני יששכר, ששואל שראינו שגם הישמעאלים מונים ללבנה, וביותר שהם יותר מונים מאיתנו. כי הם מונים רק ללבנה, אנחנו צריכים כל הזמן לשפץ אותה על ידי חודש מעובר, לקרב אותה לשמש. יש פה שתי שאלות, גם למה נאמר שרק אנחנו מונים ולא הם? דבר שני, הם יותר מונים, ולמה אם כבר אנחנו כל הזמן משפצים את הלבנה, מקרבים אותה לשמש, למה מראש נדמיה לשמש, וזהו. אם היא מדויקת, למה ללכת ככה? למנות ללבנה ולהצמיד אותה לשמש. אז תמנה ללבנה, או שתמנה לשמש מראש. ואז... לא, אבל יש בעיה. מה הבעיה? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, החודש הזה לכם, נכון, אתם שלו. אמר לו. נכון, זה גוף השאלה. מה השאלה? השאלה גוף, אתה אומר לי תמנה ללבנה. שאלה לקדוש ברוך הוא למה הוא יורה למשה את הלבנה? לא שאלה לקדוש ברוך הוא במובן של לך, זה בעיה. כל שאלה שנגיד ככה הקדוש ברוך הוא רצה וזהו. לא. השאלה גוף על העניין הזה. למה נמנה ללבנה ובסוף נצמיד אותה לשמש? נמנה לראש לשמש, אם יהיה מדויקת. למה נמנה לה לא מדויק? מי שאל את זה? אני. יש בזה משהו. לא, כאילו, למה ללכת ראש בקיר? כאילו, למנות ללבנה, שאתה יודע שהיא לא מדויקת, 354 יום בשנה, שהשנה היא 365 יום. אבל השם הזה מדויק? שמש לא מדויק. אנחנו גם מצמידים את עצמנו לשמש, זה העניין של המעוברת, זה מה שדיברנו בשבוע שעבר. למה? כי אתה גם מחובר לירח. הבנתי, אבל למה? אבל אם אתה מראש מודלי... אתה מחובר לירח מבחינת זה שהחגים שלנו, כשאתה רואה את הלבנה מלאה, אתה יודע שהגיע, זה לא כמו היום, יש לך לוחות. אבל זה בדיוק הנקודה, גם בחגים שאנחנו כפופים לשמש, כי הראיה שכדי שלא יברח לנו חודש... השמש אתה לא יכול לדעת. כדי שלא יברח... עזוב. השמש אתה לא יכול לדעת. עכשיו איפה אני תקליט? אגב, לפי השמש אפשר לדעת לא פחות טוב מהירח. מומחים. יפה. נו, בעם הארץ, גם לפי הירח. הוא רואה קטן, תחילת החודש, לא יודע גדול. אז מי שלימד אותנו על הירח, הם לימד אותנו על השמש, מה הבעיה? כאילו, גם זה לא, כי חוכמתכם ובינתכם לעיני מזה, נאמר על זה. זאת אומרת, זה לא דבר פשוט. זה לא דבר פשוט העסק הזה של קביעת הזמנים. אז זה לא, הטכנית זה לא הבעיה, יכולנו לעשות את זה שם. מסתבר שיש פה משהו יותר מעבר כי בפועל תצמיד לשמש, קח עם השמש, תצמד איתה. למה אתה הולך לירח, מונה אליו, וכשאתה בורח מהשמש מדי, אז אתה שוב פעם עושה חודש מעובר כדי להקריב. הנה, הישמעאלים מונים רק ללבנה. זו הסיבה מכילה שהרמדאן שלהם כל כמה שנים נהפך מהקיץ לחורף. כי הם מאבדים מהשמש כל שנה חד צלום. תצרפו עם הזמן, ועד לאט לאט היא זזה. אנחנו מצמידים, כי שמרו את חודש האביב, אז זה מעשה תמיד בפסח. טוב, לא נחזור על השיעור הקודם, אבל בשתי מילים ממש הבאנו את בני יששכר עצמו שהולך לרעה ממנה פרשת כי תצא, בזוהר, והבאנו את דבר הרמח"ל, שמסביר בנקודה מאוד פשוטה, שלמעשה יש ללבנה שתי סוגי מניינים. מניין חסר ומניין מלא. זאת אומרת, היא בריאה שאפשר לקרוא אותה חסרה. זאת אומרת, יש ירח בצורה חסרה ויש ירח מלא. ומסביר הרמח"ל שהישמעאלים הם מייחדים את הלבנה בתור שער. זאת אומרת, מקבעים אותה כחסרה. לעומת עם ישראל שתמיד מצפים, והיה אור לבנה כה רחמה, אנחנו תמיד רוצים את השלמות שלה. מצפים לשלמות, בשונה מהם שהם למעשה מקבעים את החסר. יפה. ולמה? כי הם יודעים, כמו שהזוהר הקדוש כותב, שכל המושג של מיעוט הלבנה זה קשור לחטאים של עם ישראל. וכמו שאומר הזוהר, שאם עם ישראל היו חוטאים, אז הלבנה מזמן הייתה מתמלאת, כמו שאומר חתן סופר שהקדוש ברוך הוא הבטיח לה, שמיד אני מהר מאוד מחזיר אותך לשלמותך, ולכן כל ראש חודש הוא בודק אם עם ישראל ראויים, כי בא אליו אומרת לו, תמלא אותי. הוא בודק אם עם ישראל ראויים, לא ראויים, שוב פעם ממעט אותם. ועל זה הביאו עלי כפרה, כי בכל עליו, אבל זה עלינו שאנחנו לא ראויים. טוב, מזה גם לנקודה שעם ישראל, למה עושים
כביכול את החודש מעובר, כדי להצמיד את הבחינה שלה, והיה אור הלבנה כאור החמה, לקרב תמיד את זה למציאות הזאת, ולא לקבע את החיסרון. כי הישמעאלים הם מקבעים את החיסרון של הלבנה כדי לרמז, עם ישראל חוטאים, לכן כל הסמלים של המוסלמים זה תמיד סער, ירח חסר. למה הם מקבעים את המציאות הזאת? זה לנו יש מגן דוד אדום ויש להם את הסער האדום. סער האדום, יפה, טוב. אבל אולי ניגע גם במגן דוד היום. ועד למעשה הגענו לנקודה הזאת שהכוח של עם ישראל הוא מגיע ממקום, ואם הבאנו את המהרש"א שמביא על הגמרא בסנהדרין שכותבת שרק חודש, מעברים רק את חודש אדר, וזה הסברנו למה, כי כוח הסגולי של עשיו הוא 11, כנגד האלופים שלו, הכוח הסגולי של ישמעאל הוא 12, ועם ישראל לכאורה הוא גם 12 שבטים, אבל לנו יש מציאות של 13. איפה מצאנו את זה? אפרים ומנשה, קרובה ושמעון יהודי, אז זה כביכול מתווסף, ולכן גם יש לנו את העניין של החודש מעובר, ולכן חודש אדר הוא כנגד יוסף, שהוא היחיד שמתרבה. הוא יכול להיות אדר א', אדר ב', לכן גם מזלו של חודש אדר הוא דגים, שזה המזל היחיד שהוא ברבים. כל המזלות זה ביחיד. דגים הוא רבים, דגים. למה הוא יכול להתרבות לשתיים? ואז פה חתמנו ושם אותו יהודי שאל אותי את השאלה, ואמרתי לו שאמרנו שלמעשה הישמעאלים מפחדים מאוד, כללית, הגויים מפחדים מהמספר שלו. כמה גמטריה של משהו זה 13? אחד. כן. ואז נגענו בנקודה שעם ישראל, שהגויים מפחדים מהמספר 13, לכן יש המון מקומות בעולם שאין דירה 13, אין קומה 13 במלון. לא המוסלמים, הנוצרים. כללית בעולם. כן, אין קומה 13. שמה? אין קומה במעלית 13. מפחדים מהמספר הזה וגם לא יודעים למה. רק הנוצרים, לא המוסלמים. כן, אני הייתי באירופה. ממש בספרים שכל הגויים מפחדים. איך הם מסבירים את זה שם? אין להם מסבירים. זה אמונה תפלה כביכול. ומישהו אמר לי שאם זה יוצא 13 לחודש ביום שישי, בכלל יש להם פחד גדול. זה גם אפשר לחבר לאלינו, כי שישי זה כנגד יסוד של יוסף הצדיק. זה כן יכול להתחבר. ואז אמר לי, לכאורה מאיפה הבאת את זה ש13 זה מספר יהודי, לכאורה 12, קראנו 12 השבטים, 12 מזלות, כנגד 12 השבטים, כנגד ה-12 חודשים. בקיצור, ניסה להוכיח לי מכמה וכמה מקומות ש12 זה המספר החזק בעם ישראל, ולא ה13. טוב, ולכן ישבנו על המדוכה הזאת. ויצא דברים מעניינים שאפילו לא חלמתי שיש כל כך הרבה בשר בסוגיה הזאת. ונציג בפני הציבור בעזרת השם את הדברים, נקווה שתהנו. אז מה הוא שאל הרב? הוא שאל לכאורה למה 13, לכאורה 12 זה המספר החזק של עם ישראל. כמו שהגמרא אומרת ש12 מזלות, שעשיתי 12 מזלות וכנגדם כוכבים תלויים, וכולם כנגד ה-12 שבטים. לא, יש משהו מה שאומר, כי יעקב רצה 13 ורצה 12. בדיוק, שיפה מאוד, זה הפרשה שלנו. יעקב רוצה להוליד את הילד ה-13. ובא ראובן, וילך ראובן וקציר חיטים, שם את יעקב שם את ה... הרב אמר את זה שבוע שעבר. כן, לא, אבל אנחנו רואים פה לכאורה שיעקב רצה את ה-13 ומנעו. בפועל זה לא קרה. ובסוף מה הוא עשה? הוא נתן לו את ה-13, מנשה ואפרים. כן, אבל זה ממנו. זה לא ממנו. לא, אבל הוא רצה את ה-13, בסוף הוא שגר את המעגל. אז אם מתעכב לו ה-13, זה ראיה שלא 13, אלא 12. אבל למה לא מחשיבים מדינה כ-13? היא לא בן. היא לא בן. אל תגיד את זה בקול הרב. לא, אמרתי בקול. אמרתי בשקט. אשתי אומרת, כל מה שאתם אומרים, הגברים כתבו. אוי ואבוי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שכולם לו. תגיד שאת המושג לכבד את האישה ברמות הכי גבוהות זה גם גברים כתבו. ואם לא זה, אז לא היה צריך בכלל. ואידך זה גמור. טוב, בואו נחזור לענייננו. אז ככה, אני רוצה להקדים את הכותרת הראשונית ונוכיח את זה בעזרת השם מכמה וכמה וכמה מקומות. שלמעשה באמת בבסיס המספר היהודי של עם ישראל היה 12, וכביכול היהדות דחתה את ה-12 ועלתה ל-13. הפוך. בסדר, יצא בלא. אמרתי כותרת... לא, נגיד, בפועל... אמרתי כותרת, תן לי להוכיח אותה, בסדר? אני אמרתי פה הנחת יסוד. המספר בבסיס היה 12, וכביכול דחינו את ה-12 לצד, ועלינו ל-13. ונוכיח את זה וגם בואו נתחיל. למעשה, כמו שאמרנו, בואו ניקח את שבטי ישראל, למרות שזו לא הדוגמה הכי חזקה שיש פה, אבל כזה הבסיס. אם נתבונן, תמיד היה 13. כזה שאנחנו מסתכלים על שבטי ישראל כ-12, אי אפשר לשכוח שתמיד הם היו עם יעקב. וזה לא עוד משהו. אז היה תמיד את יעקב ושבטי ישראל. אז תמיד היה 13. אבל רגע, מחילה... רגע, כשיעקב נפרד מהם, הוא לא השאיר אותם בלי 13. אז הוא אמר להם, אפרים מנשה קרובה ושמעון יהודי. יפה.
זאת אומרת ש... אגב, הוא קורא להם גם החי, לפעמים, הוא קורא להם החי. בגן עדן, בואו נרים אבנים וזה, הוא קורא, אז מה... לא, בואו נתחיל, כי יש פה הרבה... לא, רק שאלה, למה באיפה יעקב הביא את המספר הזה בכלל 12? עד יעקב לא היה 12. משם, זה הבסיס של זה הרעיון של המזלות. בואו נגיע... אבל מאיפה יעקב הביא את המספר הזה? מה זה מאיפה הביא? למה הוא רצה 12 ילדים דווקא? 12 מה זה רצה? הוא רצה יותר, אני אומר לך. הוא רצה 13. הוא לא רצה, בפועל זה נעצר שם. אבל רואים דבר מעניין, זאת אומרת, במבנה יש פה 12 בגרעין, אבל יש לו איזה משהו חיצוני שתמיד נוסף לו ל-13, שהוא חייב להיות חתיכה אחת איתו, שזה יעקב בתחילה. כשיעקב מסתלק הוא חיבר איזו יצירה מעניינת כזאת, שזה חידוש, שאתה יכול להגיד אפרים, מנשה, ראובן ושמעון יולי, אבל התורה כתבה את זה, זה אומר שזה מציאות, שיש פה אפרים ומנשה, מנשה נכלל עם יוסף, אפרים נוסף. לא, אמר שהוא בכור, הוא נותן פי 2. אה? הוא בכור, הוא נותן פי 2. הנותן פי 2 לא יכול להפוך את זה לבן של הסבא. זה חידוש. זה חידוש שאפרים מנשה ראובן ושמעון קבע אותם בשבטים. זה מציאות יפה. בואו נתקדם. הרי למעשה, כמו ששאלנו קודם, לכאורה, למה מונים לירח? נמנה לשמש מראש. התשובה היא פשוטה. אם אנחנו מונים לשמש, יש לנו פקל כל החודשים, כל השנים כמה חודשים. בלועזי, יש משחקים בחודשים? לא. תמיד זה כמה? 12. 12 חודשים. אבל אם אנחנו מונים לירח, ומדי פעם מביאים מכה של 13 כדי להגיע לשמש, אז יש לנו בבסיס 12, אבל כשצריך כמה אנחנו מביאים? 13. מביאים הרב, זה בלוטו. בלוטו. מביאים בלוטו, מוסיפים. אנחנו נסביר עוד מעט למה זה נצרך. בעזרת השם שכולכם תביאו בלוטו. אמן. ושיהיה לבריאות ושמחה אבל ולאו. בלוט, מה? טוב. אבל זאת אומרת, אנחנו צריכים שיהיה לנו 12 ונחפש את איך אנחנו מגיעים ל-13. זאת אומרת, הבסיס שלנו הוא 12, זה אי אפשר להתכחש. יש איזו תוספת של עלייה. בואו נתקדם עוד. תפילה שאנחנו מתפעלים אותה 3 פעמים ביום. 18. איך היא נקראת? 18. תפילה 18 מורכבת מ3 ברכות ראשונות שזה שבח, 3 אחרונות שזה הודעה. כמה יש לנו באמצע גרעין הבקשות? 12. 13 אחרי שהוסיפו. אז מה היה? היה 12. והוסיפו 13. והתווסף ל-13. למינים ולמשינים. כן. זאת אומרת, על הצדיקים הוא היה 12, נדחה. בעל המינים והמשינים נדחה בפנים, הוא נהפך להיות 13. כביכול, נדחה בפנים. יפה מאוד, בואו נתקדם. בספרי התנ"ך יש תופעה מאוד מעניינת. יש ספר שנקרא תרי עשר. עכשיו, למה זה מוזר? כי אם ניקח למשל את מגילת רות, יש לו בסך הכל 4 פרקים, אבל היא ספר נפרד. בתוך תרי עשר יש את עמוס שהוא לבד 9 פרקים, זכריה 14 פרקים, הושע 14 פרקים, והם נכללים בתוך תרי עשר. כאילו ספר אחד. זאת אומרת, יהיה פה ספרים שהוא בודד, אבל תרי עשר הוא 12 ספרים בתוך ספר. תרי עשר נמנע, תרי עשר. עכשיו בואו שימו לב תופעה מעניינת. תרי עשר זה לא שיש לנו 12 ספרים? 12 ספרים שנמנים בתוך ספר שנקרא תרי עשר. אוקיי. יפה. אז לכאורה פה תרי עשר, אין אפשר כוח ל-12. אבל תראו תופעה מעניינת. בואו נספור את הספרים בתנ"ך עד שאנחנו מגיעים לשם. יש לנו, התורה כמה זה חומשים? 5. יהושע זה הספר השישי. למה אם ככה אתה עושה? תגיד 6 ספרים. כמו שהגמרא אומרת. לא, הגמרא מונה קצבה עמודי השבעה, זה במובן, אתה מדבר על ויהי בנשוא אהרון, כן. לא, זה דרשה של ויהי בנשוא אהרון. אבל פשטות 5 חומשי התורה. יש לנו את הדעה הזאת שמלמדת אותנו שיש את הבחינה הזאת שחומש נקרא גם 85 פסוקים מחמת פרשת ויהי בנשוא אהרון. אבל התורה עדיין שפרשת ויהי בנשוא אהרון, אתה לא מחלק את זה לחומשים. זה מתבטא, הוא בתוך במדבר. רק בדינים, הגמרא... 5 חומשים, 7 ספרים, זה מה שעשיתי היום. יפה, אבל בחומשי תורה זה סוג של כמו תרי עשר, לא רעיון, אותו רעיון. אז יהושע זה השישי, שופטים זה השביעי, שמואל זה השמינית, 9 זה מלכים, 10 זה ישעיה, 11 זה ירמיה, 12 זה יחזקאל, מה הספר ה-13? תרי עשר, מעניין כאילו. הוא תרי עשר, אבל איזה ספר הוא? 12. הוא ה-13. 13, כן. זאת אומרת, הוא ה-12, אבל הוא ה-13. זאת אומרת, הוא 12, אבל יש לו נישוק ל-13. זאת אומרת, יש לו בחינה של 13. ומתאמצים לא לקרוא ל-13. מתאמצים כי יש בו 12 ספרים. כן, אבל לא מתאמצים. אז מה, שימו לב מה אנחנו רואים פה. תופעה מעניינת מאוד, שהמספרים שאנחנו משתמשים בהם בגרעין הם 12,
אבל יש איזה דבר שמעלה אותם ל-13. בואו נראה עוד דבר. גמרא מעניינת מאוד, שהיא למעשה תתן לנו גרעין ההבנה לסוגיה הזאת גם. זה... הגמרא בשבת ל"ג מספרת רבי שמעון בר יוחאי בורח למערה מהרומאים, הוא יושב שם במערה 12 שנים. אחרי 12 שנים הוא יוצא, ואז כל מי שהוא רואה הם שורפים, כי עוזבים חיי העולם, עוסקים בחיי שעה. מה אומר להם הקדוש ברוך הוא? תחזרו עוד פעם למראה כמה? שנה. כמה נהיה בסוף? 13. זאת אומרת, היה 12, בסוף כמה נהיה? 13. וזה צריך להגיד מה זה, מה קשור פה? מה קשור פה, בפרט? ולמה אליהו הנביא בא אליהם ב-12? למה הוא לא בא אליהם ב-10? למה הוא לא בא אליהם ב-11? אז רואים שיש פה מקשה של 12, צור, ואחרי זה חוזרים לו לעוד שנה. יש פה מבנה של 12 עם תוספת ל-13. עכשיו, למה צריך להבין פה את הסוגיה במיוחד? דיברנו על זה בעבר כמה פעמים, אז זה יחזק את השאלה רק. שהבאנו שרבי שמעון בר יוחאי, הוא היה צריך לכפר על מה ששמעון הושיב את יוסף בבור, כי רבי שמעון הוא גלגול של שמעון, והוא הושיב את יוסף 12 שנים בבור במצרים. הרב לא אמר את זה. אמרנו. הבאנו חידושי הרים. פעם ראשונה אני שם. לא יכול להיות. אמרנו 3 פעמים. דיברנו על זה כמה פעמים. כן, שזה... ששמעון הוא רבי שמעון, ויוסף זה רבי יוסי, ורבי יהודה זה יהודה, ויהודה שאילה תעלה, ויוסי שתק יגלה לציפור, זה חידוש הערים המפורסם. זה מדהים. לא, אין בעיה. אבל על הבור... אז אמרנו שרבי שמעון ישב 12 שנים בבור, רבי שמעון למה נענש? כי הוא הושיב את יוסף 12 שנים במערה, בבור של פוטיפר, הוא גרם לו את זה, במכירה. עכשיו, אבל מה מעניין? שיוסף כמה שנים ישב? 12. אז קודם כל זה כבר בעיה לנו, סתם, זה לא איזה מספר, אבל אז למה רבי שמעון בסוף יצא 13? אם זה עמידה כנגד מידה, אז פה צריך להיות 12, גם פה שיש 12, איך זה נהיה פה 13? זאת אומרת שיש פה משהו. טוב, דבר נוסף שהוא מעניין זה שהגיל מצוות של הבן זה 13, של הבת זה 12. אז הפשטות, כי הוא בוגר פה, היא בוגרת שם. למה אבל? כמו הירח והשמש. הירח זה נוקבה והשמש... כן, אבל איך זה עושה לי את זה 12 ו-13? לפי דבריך זה עוד הפוך. כי השמש היא הזכר כביכול. נכון. אז היא צריכה להיות 13. היא 13. שמש לא 13. שמש 12. הירח יכול להיות לפעמים 13. אז הדוגמה פה, צריך להבין מה קורה פה. מספרים הם. כן, יש עוד הרבה. שמלווים, לא, כן. בואו נראה עד כמה הם מלווים. בואו ניתן את הרעיון ואז לאט לאט נתחיל לטפס איתו. למה? כי הרי למעשה, ניתן לו עוד נגיעה ואז ניגע ברעיון. הרי ידוע שהשמות של אברהם, יצחק ויעקב, כמה אותיות זה? אברהם, יצחק ויעקב? 26. אברהם, יצחק ויעקב ביחד זה 13. שרה, רבקה, רחל ולאה, כמה זה? 13. שתיהם ביחד זה שם הוויה. זה הסיבה גם ככה מסביר הגאון מווילנה שאנחנו אומרים בתפילה אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. למה לא אלוקי ישראל? הרי ישראל זה השם המעולה יותר. אומר הגר"א יפה מאוד, אם זה היה ישראל, אז יש עוד נוספת, זה לא טוב. עכשיו מה מעניין? שבהתחלה זה לא היה ככה. למה? כי בהתחלה, איך קראו לאברהם אבינו? אברהם. אם זה אברהם, אז כמה זה אותיות? 12. אז לא יקרא עוד שמך אברהם, אלא אברהם. אז ויוצא אותו החוצה. מה כתוב פה? יוצא אותו מסתגנות. מה כתוב פה? בואו נסביר את הנקודה. למעשה, כמו שאמרנו, המספר 12 נולד מהמזלות. גם מזה נולדו ה-12 שבטים. הרעיון של המזלות זה כוח הטבע. כוח הטבע שבעולם הוא מסומן במספר 12. כל המשולשים שסביבו, כל זה סביב ה-12. זה בחינת הטבע. כמו שדיברנו כמה פעמים. על פי הטבע, עם ישראל בכלל לא צריך להיות. לכן אמרה רבן נתנאי אישית שהמזלות שונאים את עם ישראל. שעם ישראל גם מעל המזל. למה? כי לפי המזל, הם קיום בישראל. אומרת הגמרא, אברהם נולד, המזל שלו במקום מצונן, הוא בכלל לא אמור להוליד. לכן אמר לו, גם רוצה מהצטגננות שלך. למה? כי כשאתה יושב תחת ה-12, אתה כפוף למזלות. אתה לא יכול להוליד. אז לא יאמר עוד שמך אברהם, אלא? אברהם. מה הביא לנו את ה-13? אז לא תגיד על שרה ושרה. לא, שרה ושרה זה משהו אחר.
אתה שאלת טוב, לא, אל תחשוב לא תדע. הרמת להנחתה טובה ואתה תהנה מהתשובה עוד הרבה יותר. אצל אנשים זה 13 היה ולהישאר 13 במספר המבנה של ההקבלה לשם הוויה. אבל כבר אנחנו נבין את זה במספר של אצל האישה זה לא אמור להשתנות. שם לא אמור להיות שוני. שם זה שרה היא שרה במובן של כוח ההולדה שלה, אבל לא במובן של המבנה הגדול. ואני כבר אסביר מה אני מתכוון. אבל רגע, למעשה יוצא שהמושג 12 הוא שורשו מהמזלות. שורשו מהמזלות. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם לא. אם אתה תהיה כפוף למזלות, אתה לא אמור להוליד. הכוח שלך יכול להיות ממקום של צא מהצטגנות שלך, צא מהמזלות. זאת אומרת, בוא נגיד את הכותרת הראשונית ואותה בעזרת השם נפתח. המושג 12 זה מראה טבע. על הטבע, על העולם הזה. 13 זה לא מחוץ לטבע. מעל הטבע. 13 זה לחיות את המחוץ לטבע בטבע. זאת אומרת, לחיות את אלוקים בטבע. ואני אסביר את זה עם טיפה ראיה יותר. המושג בר מצווה, זה בגיל 13, נכון? מה קרה שם? מה יש בדבר הזה? הרי לכאורה השאלה שהיא עצומה, נתקלתי בשורות האחרונים. למעשה, הרי תינוקות של בית רבן, אבל פיהם אין כמוהו בעולם. עד כדי כך שחפץ חיים כותב שהדבר היחיד בעולם שאין בו ירידת הדורות, זה תפילה של תינוקות של בית רבן. זאת אומרת, אומר שתינוק היום, ושרבה שהיה תינוק, זה אותו תינוק. זה אותו אבל פי. בכל דבר יש ירידת הדורות. בתפילת תינוקות של בית רבן אין ירידת הדורות, אומר חפץ חיים. כי הרי כוח האבל של הדיבור שלהם זה בגלל שהוא תינוק. הוא בלי חטא, זה לא משנה, אין הבדל אומר. זאת אומרת, תינוקות של בית רבן שמתפעלים היום, זה כמו תינוקות שמתפעלים בימי מרדכי, אותו רמה. שבוגרים זה משהו אחר. ומצד אחד אתה אומר לי שתינוקות של בית רבן מעלתם גדולה, שהתפילה שלהם היא בוקעת הכל. מצד שני הילד הזה כבר הגיע לגיל 13 ויום אחד, כבר זהו, הוא נהפך להיות משהו רגיל. אבל מצד שני עכשיו הוא מכיל חלויות, הוא פועל, יכול לקדש אישה, יכול להעיד, יכול להשלים 10 למניין. איך זה יכול להיות? מצד אחד הוא התבגר וזה נהיה לגריעותה. איך זה מסתדר? והתשובה היא פשוטה. ואני אסביר את זה בצורה של משל. לא משל, אלא נקודה שתמחיש את זה. תוספת שהיא חיסרון. הרי בכל אדם קיימת נשמה. גם שהזוהר הקדוש כותב שרק בגיל 13 נכנסת כבר נשמה, אני אסביר מה הכוונה. הרי ויפח באפיו נשמת חיים ויהיה אדם לנפש חיה, אומר התרגום לרוח במלא. זאת אומרת שכוח הדיבור של האדם זה הנשמה שלו. של היהודי בכל אופן. כי אצל הגויים זה כמו צפצוף הציפורים. אבל אצל עם ישראל כוח הדיבור זה כוח אלוקים. הבעיה היא שאצל ילד יש פה כביכול כמו רובוט, שאין קשר בין הנשמה לגוף. זאת אומרת, הנשמה היא כלואה בפה, כי זה כוח הדיבור, אבל אין משמעות בינה לבין הגוף. לכן אם הוא יתפלל, זה תפילה מנשמה נקייה. לכן מעלתה גדולה שאין גבול. אבל מצד שני, לגוף שלו אין משמעות בסיפור, כי הוא קטן. אז הגוף עוד לא חובר פה בעניין. כשהילד מגיע לגיל 13 זה אחד, יהיה חיבור בין הגוף לנשמה. זאת אומרת, תתפשט הנשמה בגוף, ועכשיו הוא צריך לעבוד עם הגוף את כל הרצונות והמאוויים הטובים של הנשמה. עכשיו זה עבודה. הגוף הופך אותו לחיסרון. בדיוק, עכשיו הוא צריך לא לעבוד רק בפה. כי מה שכתוב אבל תינוקות שם הוא גדול. אבל לא מעשה, אין משמעות למעשים שלהם, זה כמו מעשה קוף בעלמא. אין איזה משמעות. אבל בתור בוגר שכבר הנשמה התפשטה בגוף, עכשיו זה לא בדיחה, הוא צריך להשתלט על כל המערכת הזאת. עכשיו נכון, הוא יכול להכין חלויות כי הנשמה חלה בכל הגוף, אבל מצד שני, זה כבר לא אותו כוח. כי זה כבר התפשט בחומר. זאת אומרת שבגיל 13, מה קרה? הנשמה האלוקית התחברה לגוף הגשמי. זאת אומרת, לקחנו את המשהו הרוחני, חיברנו אותו לגשמי. זה הרעיון שעומד ב-13. זה לא שאין גוף גשמי, יש גוף גשמי, עד גיל 12 גוף גשמי על מלא. והנשמה נפרדת. בגיל 13 נהיה חיבור בין הנשמה הזאת לגוף. איפה ראינו לזה חיזוק? רבי שמעון בר יוחאי יוצא אחרי 12 שנים מהמערה. זיכוך כמו הוא לא היה בעולם. הגיע לדרגה של כמו אדם ראשון קודם החטא, הגיע לזיכוך של אין זוהמת נחה, של כלום. רבי שמעון כבר לא יכול לסבול את העולם הזה. הוא רואה מישהו עובד לפרנסתו, מה עושה לו? שורף אותו. אומר לו, ברור להם, להחריב עולמי יצאתם? אומר רבי שמעון, אתה צריך להבין שהתכלית בעולם זה לעבוד אותי עם העולם. לא לשרוף את העולם, אז תחזור עוד שנה. השנה הזאת היא 13. כמו בר מצווה. בדיוק. שתלמד לחבר את הרוחני לגשמי.
לכן איפה הם התפייסו גם רבי אלעזר כשיצא אחרי זה ושרף, הוא היה קשה לו. אבל רבי שמעון שכן קיבל את זה, אחרי זה רבי אלעזר שרף, רבי שמעון מרפא עד שראו את אותו זקן, רץ עם ההדסים. לכבוד מה? לכבוד שבת. אפשר בעולם הזה, עם הדברים של העולם הזה, ככה לשמח את הקדוש ברוך הוא בשמחה, בחדווה? אז עכשיו נרגעו. זאת אומרת שהעבודה של ה-13 זה לקחת את הרוחני, להכניס אותו בגשמי. אז הוא השלב המעל. התחלנו לתפוס את הנקודה? תתליד, דרשה לבר מצווה. דרשה, תן, טוב, בטח, יהיה לך פה עוד הרבה זה. אני לא סתם סביב העניין הזה. כי בחסד השם עלינו, ביום ראשון האחרון, הבן שלנו נכנס בגיל 13. את האירוע עוד לא עשינו, בעזרת השם, אחרי המצלמה נגיד לכם מה יהיה. אבל בעזרת השם, אז לכן אנחנו סביב העניין, כן. אנחנו גם שבת חתן השבת, אז ככה, בשמחה גדולה ברוך השם. הסיבה אחרי המלחמה? לא, קרוב. אז הרב, קיבלתי לדעת גדולים. שיש פה בסיס, כן, אני לא סתם סביב זה, ראשו ורובו בשולחנו בתוך הבית, כל העניין. אז טוב, אז לכן אנחנו גם מבינים את הנקודה הזאת שאצל אברהם, לפי המזלות אנחנו לא קיימים, אז אנחנו לא יכולים להיתקע ב-12. זה הרעיון שאנחנו לא יכולים להישאר שם. כי אם אנחנו נשארים ב-12, אנחנו כפופים למזלות, ובפעם הזאת אנחנו בכלל לא קיימים. אז עם ישראל מוכרח תמיד לפרוץ תקרת הזכוכית הזאת ל-13, ותמיד הפריצה היא תהיה בצורה של משהו לא שגרתי מה-12. לכן התוספת זה ברכה שתקנו בנוסף, והשבטים זה קומבינה או של יעקב או של אפרים ומנשה בצורה הזאת. לכן גם האבות בבסיס של השם שלהם זה 12 אותיות, נוסף ה-13. עכשיו לכאורה יבוא השואל וישאל, אם ככה מה ההבדל בין בר מצווה לבת מצווה? אז זה נפלא, למה? כי ידוע שכתוב כי ביה השם צור עולמים. מה הכוונה? הרי בורא עולם ברא את העולם הזה באות A, באי ברעם, באי ברעם. את העולם הבא הוא ברא באות י'. כי ביה השם צור עולמים. זה העולם הזה, העולמים, העולם הזה והעולם הבא. יפה. ואומרת איש ואישה זכרו שכינה ביניהם. איפה זה נרמז? באיש יש את האות י', אש ואת האות י'. באישה יש את האות A. זה מיישב מה שהגמרא אומרת שפעם אחת כתוב שהבעל, נשים דעתן קלה, אז הבעל צריך להיות מחליט. מצד שני כתוב שאיתתך גוצה גחין ולחיש לה, אפילו אם אשתך קטנה כמו גוץ, תתייעץ איתה, תשמע מה היא אומרת. אומרת הגמרא לא קשה, במילי דעלמא, במילי דשמיא. זאת אומרת, בענייני העולם הזה זה צבע האוטו, הספה, הבית, המטבח, הכל, זה אישה תגיד. כי היא העולם הזה. אבל ענייני העולם הבא, הרוחניים, מי אחראי? הבעל. למה? כי האיש יש בו טעות י' ששייכת לעולם הבא. האישה היא היא העולם הזה. בדור שלנו הכל היא. הכל היא, אתה אומר. אני המילה האחרונה בבית. כן, אשתי. כן. זה הרעיון. אבל ברעיון, מה שהיה בחז"ל, אתה אומר, הדברים צריך לחבר אותם לאקטואליה. אבל בחז"ל בבסיס האישה היא העולם הזה, והאיש הוא העולם הבא. מצוין. עכשיו כבר זה לא פלא פלאות, לכן האישה, איזה אות יש בה? A. כי זה העולם הזה. האיש איזה אות יש בו י', העולם הבא. לפי זה נפלא. האישה שהיא העולם הזה, באיזה גיל היא נכנסת למצוות? 12. כי זה מזלות. כי היא העולם הזה האישה. האישה היא העולם הזה, היא לא אין לתורה. היא צריכה להיות ככלי ועזר וסיוע לבעלה, ששולחות את בעליהם, הן מחכות לבניהם, זה הייעוד שלהם הרי. אני מקווה שאנשים לא יראו את השיעור הזה. זה סכנה. תמחק לציבור. תפסיק פה לא לנסות בבית. אבל ברעיון, שנבין איפה זה עומד הדברים. האישה עומדת גמרא על נשים בבית כזה אחיין. שהם הכלי שהן נותנות לבעל לגדול בתורה. זאת אומרת, הם העולם הזה כדי לתת את העולם הבא. אז איך זה מתבטא ב-13 שלה? אז האישה היא 12, כי היא העולם הזה, אמרנו, העולם הזה הוא 12. זה המושגים שלה. אבל האיש אמור להיות, היום לצערנו לפעמים זה הפוך, אבל ברעיון, האיש אמור להיות ברוחני, זאת אומרת לקחת את ה-12 של האישה, להרים את זה טפח מעל הקרקע. לכן אצלו זה ב-13, אז זה פלא פלאות, אצלו זה ב-13, הוא מרים את כל הכוח של הטבע של האישה, את כל הרצונות של המאוויים של העולם הזה, מרים את זה אחד למעלה. בואו נתקדם ותראו כמה דברים, ולכן לפי זה כמובן, למה אצל האימהות לא היה צריך תוספת? כי שתיהם היו י' כו'. שתיהם ביחד לא צריכים את הי' כו', אבל שם לא צריך תוספת. איפה צריך צורה של תוספת? אצל האבות. כי זו הבחינה של הטיפוס מה-12 ל-13. אז הסימן המילתא שם נהיה בצורה הזאת. יפה מאוד. בואו נתקדם. סיקתא דרב כהנא על פרשת מצוות הברכה. גם הרמב"ם מביא את זה בהקדמה לפירוש המשניות.
אומר הפסיקתא, 13 ספרי תורה כתב משה, לפני הפטירה שלו. 12 ל-12 שבטים, ואחד שהניח בארון. יש פה 12, ויש אחד. למה זה? אומר הרמב"ם, שאם יבקשו לזייף, מתוכה לא יהיו יכולים. זאת אומרת, מי יהיה המאסטר לכל ה-12? זה שבארון. ההוא של הארון. זאת אומרת, יש 12 מקשה, כל שבט, ויש את זה ששבר את תקרת הזכוכית, שיצא ל-13. בואו נתקדם. סדר המחנות במדבר. איך מחולקים המחנות? 4, 4, 4, 4, 4. כמה זה? 12. 12. אבל, זהו נגמר. מחנה. ונשא אוהל מועד מחנה הלוויים בתוך המחנות. אז יש 12 שבטים במניין, ויש את מחנה הלוויים בתוך המחנות. זאת אומרת, יש את ההוא. מנשה וגם את אפרים. 13. הם נמנים ב-12. אבל לוי, הוא קיבל את הכוח, הוא כביכול היעקב שהיה לפני. ובעלון האחרון, כל הנושא של עולם הזה, עולם הבא, עם עשיו ויעקב. זה גם בהקשר הזה. אבל לא שם לא דיברנו מספרים. לא, כן, אבל אותה בחינה כאילו של כהנים, שזה עולם הבא. בדיוק. אז יפה מאוד, כי התורה, איפה היה האוהל מועד? בתוך המחנות. זאת אומרת, הם מרימים את כל העולם הגשמי ללמעלה. מצוין, בואו נתקדם. אם אתם אוהבים רמזים, בואו נעשה את זריז. נזדרז, יש פה הרבה זה. אם נתבונן, מתחילת התורה, האות ה-12, זה בראשית ברא אלוקים, זה ה-A של אלוקים. וה-13, זה ה-I. ממש על אותו עניין, כי ביה השם צור עולמים, העולם הזה עולם הבא. המילה 12 מתחילת בראשית מהי? וחושך. זאת אומרת, העולם הזה, שם שייך את המציאות הזאת של החושך. מיצוי העולם הזה יכול להיות דרגות של חושך, כי יכול להיות פה חושך גדול, וקשיים גדולים. המילה ה-13, על. זאת אומרת, פה זה השלב שאתה מתעלה מעל העולם הזה. הפסוק ה-12 מתחילת התורה, זה מתאר את החטא הראשון שנעשה בעולם. לפני חטא האדם הראשון, זה שהאדמה שינתה. הקדוש ברוך הוא אמר לה, עץ פרי עושה פרי, מה היא עשתה? היא שינתה. והיא עשתה רק עץ עושה פרי. זאת אומרת, המציאות של החושך, ששייך חושך במציאות הטבע, כי הטבע, כמו שאמרנו, הוא כביכול עצמאי, הוא מראה שיש לו כוח עצמאי, בידוד. אז איפה ראינו לראשונה מציאות של בידוד מהאחד? בשינוי של העץ. עץ פרי עושה פרי. בלבנה היא טענה לו, היא לא שינתה. העניש אותה, אמרה לכי ומעטי את עצמך. אבל לעשות שינוי מצד עצמי, זה לראשונה פה בעץ. נכון שהרב ישראל מאהבתא אומר שהיא עשתה את זה כדי שלנו יהיה פתחון פה, כי אם כל הבריאה הייתה קודש וגם הנשמה קודש, אז מאיפה הפתחון פה לאדם הראשון? לכן הוא אמר, האדמה שנתת בי בארון חוללתי, לקחת ממני חלק של האדמה. זה הפסוק ה-12, הפסוק ה-13 מה? וירא בבוקר יום שלישי, אומר המדרש על מי זה רומז, וירא בבוקר יום שלישי, פעמיים כיתור כידוע למה? כי זה מרמז על יעקב אבינו. יעקב התפארת, יש פה את שתי הבחינות, גם של חסד, גם של גבורה. וירא בבוקר יום שלישי, זה רומז על יעקב אבינו. שיעקב אבינו הרי הוא זה שלראשונה השלים את התיקון של האדם הראשון, יעקב שלם. זאת אומרת, החוטא כביכול סיבת החטא הראשונה בפסוק ה-12. הראשון שתיקן את העולם זה יעקב בפסוק ה-13. הוא הראשון גם שבפרטים עשה 13. זאת אומרת, הוא ו-12 שבטיו. זה מתחבר. בואו נתקדם. הפרשייה ה-12, ידוע התורה מתחלקת סתומות וחתומות. הפרשייה ה-12 מתחילת התורה זה הסיפור של רצח קין והבל. זאת אומרת, העולם הזה רק החזק גובר מבחינת הטבע, מזלות כמו שאמרנו, מי שחזק גובר. פרשייה 13 זה ספר תולדות האדם, זכר ונקבה ברא אותם. זאת אומרת, הבחינה הזאת, כמו שדיברנו קודם, של האש הזכר והנקבה, זה המציאות של ה-12, החיבור ל-13 שמעליו, הרי זה בריאה אחת. למה הם נפרדים ומתבצרים לשתיים? כי צריך שיהיה את הבחינה של העולם הזה, והבעל יבוא ויוסיף את הבחינה של העולם הבא. עכשיו ניתן כמה דוגמאות בזריזות, עד כמה ראינו שהמספר הזה חזק ביהדות והתקבע בעיקר בדברים רוחניים. תראו פלא פלאות. הרמב"ם מביא 13 עיקרים שאנחנו אומרים קודם בתפילה, עיקרי אמונה. 13 מידות של רחמים. בתורה נזכר 13 פעמים ציווי על אהבת השם. כמה שבחים יש בהשתבח? 13. הגמרא
המשנה בשקלים מביאה פרק ו', 13 שולחנות היו במקדש. משנה בשקלים פרק ו' גם כן 13 שערים בחומת הר הבית. 13 שופרות היו במקדש. 13 שולחנות ו13 השתחוויות היה. 13 פרוחות היו במקדש. המספר הזה. הברייתא של רב פנחס בן נהר בעבודה זרה. תורה מביאה לידי זהירות כמה יש שם סולמות? 13. עד שנה הנבואה כאילו. עד רוח הקודש, תחיית המתים, 13 דרגות. יפה מאוד. יש במדרש רבא מביא ש13 דברים מיוחדים לקדוש ברוך הוא, ואלו הם הכסף, והזהב, הכהנים, לוויים, ישראלים, ברכות, הוא מונה שם 13 דברים שזה מיוחדים לקדוש ברוך הוא. אין זמן להאריך בזה עכשיו, הוא כזה יתקדם. כמה טעמים יש לנו בקריאת התורה? זרקה, מקף הולך, סגולתה, פזר גדול, כמה? 13 טעמים. למה? במקרה. יש בראשית הרב נזכר שהראו לרבי אבאו 13 נערי אפרסמון, שזה השכר שהוא יקבל בעולם הבא. גם, מובא במדרש הגדול, 13 נולדו מעולים. רבי יודע איפה רבי אבאו קבור? משה רבני. לא בטבריה? קיסריה. קיסריה. המדרש מונה 13 שנולדו מעולים. אתם יודעים מי הם? אחד מהם משה, לא? אדם הראשון, שת, מאמין שאחד מהם יהיה לכם לפחות חידוש. אדם הראשון, שת, חנוך, נוח, שם, תרח, יעקב, יוסף, משה, שמואל, דוד, ישעיה וירמיהו. 13 נולדו מעולים, רוחניים. 13 שמות יש ל10 הדיברות, 13 תיקוני דיקנה שמה שהזוהר הקדוש מביא, ויש עוד כמה דברים בעניינים של הזוהר, דברים עמוקים של 13, מושגים של 13. יפה מאוד. סתם, אם דיברנו בדברים הגבוהים, אז יש נקודה שאולי היא משהו, ראיתי את זה מאוד טכנית, מאוד פלא. אם ניקח כדור, כל גודל שתיקחו, ואני אנסה להקיף אותו בכדורים בגודל שלו. 8. לא, בכל הכיוונים. 8. 12. 8, הרב מתבלבל. ראיתי כעדויות לזה. 8. מה זה 8? מה להקיף אותו? להקיף אותו מכל הכיוונים בגודל שלו. 7 פנימי, 8 סך הכל 8. 7 חיצוני, 1 פנימי. לא בככה, על כל הכיוונים. זאת אומרת, שיהיה לו מעטפת כלל. בנפח. בדיוק, על מלא. זאת אומרת שלא נשאר לו שום דבר. הבנת מה אני אומר? אם לוקחים כוס ורוצים לעקוף אותו. לא כוס, כדור שאפשר בעיגול, בכל הכיוונים. אני רוצה לעטוף אותו בכדורים, 12 כדורים. והאמצעי הוא ה-13. זאת אומרת שנקודת המרכז יש כביכול למציאות כוח של 12, והמרכז ששולט באמצע, לפי זה ראיתי גם שמביאים שנכון שבמגן דוד יש 12 נקודות. אבל אם נתבונן, הצורה הגאומטרית שלו היא לא ברורה. כי האמצע הוא חלל. והאמצע הרי כידוע, זה היה המגן של דוד המלך בצורה הזאת. ואנחנו מתמקדים רק במשולשים. מה היה באמצע? הרי היה את הפרק תהילים של דוד המלך. באמצע, להנצח מנגינות מזמור שיר, זה היה בפנים. מה עם האמצע? לא נוגעים בו. יש את נקודת האמצע, שהיא כל הכוח למגן. אנחנו יוצרים את המגן כאילו מתעלמים מהאמצע, וזו הטעות שהאמצע היא הנקודה. היא המגן. מה המגן? זה הכוכבים? לא, המגן זה האמצע. איזה פרק היה כתוב שם? אם אני זוכר טוב, נראה לי על המנצח. המנצח בצורת מנורה. זה גם בסיס של דוד המלך. אם אתה רוצה לבדוק לך, אני זוכר שזה ככה, ואני, את הנתון המדויק אני אביא לך בלי נתון. בוא נתקדם. יש דבר מאוד מאוד מעניין. אם ניקח את השעות, כל יום יש לנו 24 שעות. כמה ימים יש לנו, כמה שעות יש לנו ב6 ימים? 6 ימי החול. 24 כפול 6. כמה זה? 144. עכשיו, יש מושג שנקרא, זה נקרא כביכול שעה רוחנית. מה הכוונה? הרי למעשה יש לנו את השעות של ימי החול, אבל שבת היא אומנם 24 שעות, אבל בפועל כמה היא? יש שעה שהיא... 25, זאת אומרת היא משמשת לשתי הצדדים. השעה של תוספת שבת, כאילו כניסה ויציאה, היא משמשת כשעה יתרה, זאת אומרת שאני לא נוגע בשעות של ימי החול, הם נשארים איך שהם, אבל לנו יש שעה נוספת לשבת. יפה. אם ניקח את ה-144 שעות, נוסיף את ה-25 שעות של שבת, כי אמרנו שהשעה הרוחנית היא נחשבת לשתי הצדדים, כמה נגיע? 169. 169. אם ניקח את השורש של 169? 13. אם ניקח את השורש של 144? 12. זאת אומרת, אם אדם יש לו ימות החול וזה מבודד, אז הוא במסגרת הטבע הוא ה-12. אבל אדם שמבין
שהשבת היא מקשה אחת עם השבוע, היום יום אחד בשבת קודש, יום שני בשבת קודש, זאת אומרת כל יום שלו הוא שבת. כי התשבורת של השבת, השורש, שזה הנקודה של הנקודה, זה נקודת ה-13. תופסים את הרעיון? זאת אומרת, אם אדם חי את הימי חול שבת, אז הוא חי כל השבוע שבת, הוא רוחני. אז הוא לא חי את היום חול, הוא חי את היום אחד בשבת קודש, היום שני בשבת קודש, אז הוא חתיכה מהנקודה של ה-13 של שבת. אבל מבחינתו ימי חול זה ימי החול. אז הוא 12, הוא במסגרת הטבע, השבת זה עוד יום שיש בסוף שבוע שנחים בו. זאת אומרת, המבט הוא בצורה הזאת. תקשיבו דבר מעניין. ראיתי עדויות שנמצא בכתבי יד עתיקים, גם בקוצ'ין וגם בכניזה הקהירית, שהפיוט אחד מי יודע במקור הוא היה 12 בתים. בשלב מסוים הוסיפו לו בית 13. 13 מי יודע. ידיה. כן. אבל לפני רק 12, ואז נהיה נעוד ספו בתחילתו, אחד מי יודע, אחד אלוקנו, וזה 13 שזה גם אחד. יפה מאוד. בואו נתקדם. יש קושיה לכאורה למהלך הזה, מאיפה? הרי ידוע ששולחן הפנים 12 לחמישה. וזה רוחני לכולם. אבל השולחן עצמו. מה עם השולחן עצמו? זה הגרעין. אם הרב אומר שכל דבר הוא הגרעין ויש מסביבו 12 לחמים והשולחן הוא הגרעין. אתה אומר, טוב, אני ניסיתי להשב בדרך אחרת. למה? קודם כל נבין מאיפה יש גילוי לזה. כי המעניין, בתרגום יונתן כתוב שהיה 12 חלות כנגד 13 שבטי ישראל. איך זה עובד? ראיתי כאלו אפילו גרסאות שרצו לתקן בתרגום יונתן מחמת הבעיה הזאת. זה לא עובד המספר. אבל ראיתי על פי רבנו ארי כותב שהרי מחלות היו מביאים את הבזיך של הלבונה. 2 אבל היו הרב. אבל נכון, אבל זה אחד שמתפצל, כי זה היה כשהשולחן. אתה רואה, אני אומר לך 2, עכשיו אתה אומר כי. לא, אני אסביר לך למה, ואני אראה לך את זה בעוד כמה מקומות. לא, כי את אותו כמות של האחד היו מפרקע, כי השולחן היה מסודר על 2. נכון. אז זה אבל אם אתה מוסיף את הבזיחים, אתה צריך להוסיף 2. אתה לא יכול להגיד כי יש את הבזיחים. פה שולחן זה יותר הגיוני, למה? כי יש אחד. לא, אבל הרעיון זה, אני אגיד לך במה זה מתבטא. בשימוש של הדבר. הרעיון זה של קטורת, נכון? כן. יפה. אז זאת אומרת, הקטורת היא עולה כקטורת. רק בצורת ההנחה, היו מניחים את זה בצורה מפוצלת. איפה יש חיזוק לזה? איפה יש לי ראייה שכן מתנהגים ככה? הרי גם באבני החושן היה 12 אבנים. אבל זה לא מדויק. כי היה עוד אבן אחת שפיצלו אותה לשתיים, ושמו אחד בכתף הזה ואחד בכתף הזה. נכון. זאת אומרת שזה אחת שהיא מפוצלת לשתיים. לא לקחו שתי אבנים. למה? כי אנחנו צריכים את ה-13, אבל איך נפצל על 2? אז מפצלים על 2. אבל את האבן אחת. כי היא מתפצלת. זאת אומרת, אותו עיקרון לכאורה פה. למה? ולמה זה מתחבר טוב? כי גם פה היא לא במסגרת האבנים איתם, היא אחת מעל. זה הארון, הוא הכוח מעל. אותו דבר פה. בזיכים של הקטורת זה כבר החלק הרוחני, זה לא אכילה. זה לא יכול להיות לחמים שיש 13 כשאוכלים את זה. הרי זה מסמן אכילה של העולם הזה, אחרי שיש את הקטורת, הקטורת כבר הופכת את הלחמים לנס, ואז קיום ילקחו, והלחם חם, הכל זה למה? כי כבר נהפך למקשה שזה לא נשאר 12, זה מתעלה ל-13. בואו נזדרז. מה מעניין? שימו לב דבר פלא. בפורים, מתי היה הנס של פורים? מתי נפל הפור? ג' ב-13 לחודש? 12. 12, ב-13 לחודש 12. מה הרעיון? כי זה הרעיון של פורים הרי. הרעיון של פורים זה לא להמציא ניסים. חנוכה זה ניסים מחוץ לטבע, זה סוגיה אחרת. זה נדבר שתקרא בחנוכה או בימים, בעזרת השם. אבל פורים הרעיון זה מגילה בתוך הטבע, גילוי ההסתר. זאת אומרת שאנחנו חיים את הטבע עם הקדוש ברוך הוא, זה החידוש שהתחדש בפורים. אז זה 13 לחודש 12, לא סתם נפל הפור על החודשים ועל השבועות, דווקא בחודש הזה ובזמן הזה. יפה מאוד. עכשיו תראו דבר פלא. לפי זה גם נבין למה מוכרח היה ראובן לעצור את יעקב שלא ייוולד ילד 13. כי זה לא יכול לבוא ה-13 כרגיל. כי אם זה יהיה כילד רגיל, אז שיננו את הבסיס. אז הבסיס כבר יהפוך ל-13, וזה לא יכול להיות. כי הבסיס הוא 12, ואנחנו מוסיפים עליו. לכן סיבב שראובן ילך, לכאורה, בפרשה שלנו, לכאורה זה נראה איזה משהו לא טוב ההליכה של ראובן, והיו בני יעקב 12, לא, 12, אומר, ככל אני רוצה שיהיה 12. כי זה הגרעין, זה הבסיס כנגד המזלות, אבל יש את התוספת. יפה מאוד. ואם תשימו לב דבר מבהיל, שאנחנו רואים המון מספרים של 12 שהם בדברים של לכאורה לקור. איפה? תן מהר דוגמאות. מובא, אם מונים את האבות הטומאה, יש 12 אבות טומאה. יש, הגמרא ביבמות מביאה 12,000 זוגין תלמידים לרבי עקיבא, וכולם מתו.
אתם יודעים שהרגיע, הגמרא מונה אותם 12,000 זוגים. המשנה הבדואיות מביאה 12 חודשים נידונים פושעי ישראל בגיהנום. 12 חודש. 12 חודש היה מבול. 12 שורות יש בגט. כמה בגימטריה גט גם? ג' וט'? 12. 12 מיל אסור לתלמיד להורות הוראה בפני רבו. זאת אומרת, זה סוג של אסתר. 12 מיני סוגים של כלים לעניין טומאה. ככה מובא במסכת כלים. הגמרא בסוטה מביאה 12 נתנו עיניהם במה שאינו שלהם, נחש הקדמוני, סוטה, קין, קורח וכו', מי שרוצה יעין שם. עוד יותר, 12 פטורים מן הראייה מלעלות לבית המקדש. אתם זוכרים בית המקדש שזה מספרים ראינו כל הזמן? 13 שולחנות, פרוחות, 13, 13, 13. 12 פטורים מן הראייה מונה משנה בחגיגה. לא מצאה 11 ברות, 13, 14, לא 12 פטור מן הראייה, חירי, שוטה וקטן. כל המושגים פתאום המשנה גם סוגים של אנשים, אבל היא מונה 12. כי הם פטורים מן הראייה, זה הרגע שלה לפני. 12 קראים עשה אחיה השילוני בבגד שלו. 12 שנה חבשו את יוסף בית האסורים, כי זה הכנה למלוכה שלו, של ה-13. ברגש בגיפה. גם 12. יפה מאוד. אז יוצא אם ככה, יוצא שנמצא שה-13 הוא סוג של התיקון הוא השלמה והתוספת על מה שנסגר במסגרת הטבע. עכשיו בואו נזדרז במהירות ותראו דבר פלא. יש לנו למעשה, מצאנו אפוד, ראינו גם במלחמת מדיין, שם כתוב, וימסרו אלפי ישראל, 1,000 למטה, 12,000 חלוצי צבא. אז משהו שכמה היה? 12. אבל מי שרואה ברש"י, אומר רש"י, לרבות שבט לוי. אז כל שבט נתן 1,000, שבט לוי נתן גם 1,000. אז כמה זה? אומר רש"י, איפה זה נרמז? כתוב, וימסרו, למה וימסרו? לא רצו. מי לא רצו? שבט לוי. כי הרי הנבואה הייתה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, נקום נקמת ואחר תאסף. אמרו אם נלחם עכשיו משה ימות, לא רוצים, אז לקחו אותם בכוח. אז עוד פעם, ה-13 הוא בפנים. יפה, מוצאים לב דבר נפלא. אהרון הכהן מקריב את הנשיא, את הקורבנות של הנשיא. יום ראשון, א' בניסן, ב' בניסן. יפה, 12. מתי חלשה דעתו? בוא נעשה חשבון. מתי חלשה דעתו? בעלותך. מתי זה? הרי בשורה שכל הנשיאים מקריבים והוא לא מקריב. זאת אומרת שכל יום הוא ציפה... ביום ה-13. ביום ה-13, כי הוא אמר, אולי יום מה יגיד לי, עכשיו כל יום הוא אומר, זה יקריב, זה יקריב, היום יגיד לי, הוא רואה שלא אומר, חלשה דעתו, מה אמר לו? שלך, גדולה משלהם. אתה אין לך הקרבה כמו שלהם, לא יכול להיות כמו שלהם, כי ה-13 הוא חייב להיות משהו אחר. אז שלך גדולה משלהם. זה פלא פלאות, תראו איך שזה מחובר. יש פה עוד אריכות גדולה, אבל הרעיון הוא מאוד פשוט, הרעיון הוא שאם נבין שהכוח הזה זה לעלות מעל הטבע, זה הכוח שלנו. זה יתחבר למה שדיברנו בשיעור הקודם, למה? כי ה-13 שורשו הוא אחד. ומי כמוך כי ישראל גוי אחד בארץ. אחד זה 13. ואחד זה 13. זאת אומרת, הוא אומר בעולם, מתי אתם תעלו להיות הכוח של ה-13, שעד אף אחד בעולם לא יכול עליכם, לא ישמעאל ולא יסע ולא כלום? זה כשתהיו אחד. כי כשאתם אחד, לא סתם בעולם סידר שהאחד, ולכן גם אפשר להוסיף שלא לחינם, אצל מי יעקב הוסיף את שבט ה-13? אפרים ומנשה, כי רובה ושמעון. למה אפרים ומנשה? רואים חז"ל, כי הרי הוא הקדים את אפרים לפני מנשה, ומנשה מה עשה? סיכר. שתק. אפילו שח שלו הקטן. אמר, ככה אהבת אחים. זה הסמל. איך תגיעו ל-13, איך תוסיפו? עם אהבת אחים. אם יהיה כזה ויחס, לא הוא גדול, הוא קטן, אני מעליו, הוא מתחתיי, הוא מזה, לא. אם תהיו כמוהם, תבינו, אז תעלו, זה המתנה שנתתי לכם להיות 13. כשהייתם איתי, אני הייתי האחד, אתם ה-12. אבל אם אתם בעצמכם רוצים לייצר 13, אפרים ומנשה כי רובה ושמעון יהודי. כשתבינו שאתם רק כשאתם אחד, אז ישמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. זה שהוא שתק זה בגלל שהוא לא ידע, כי הוא אמר סיכל את זה. לא, מה פתאום? מנשה רואה את כל זה, מנשה לא טיפש. הוא לא רואה מה יצחק עושה. יעקב. הוא לא רואה מה יעקב עושה, ולא רק זה. גם מה הוא אומר? אפרים ומנשה כי רובה ושמעון יהודי. הוא מקדים אותו. ואפרים שותק, חז"ל יש לזה כמה ביורים שמסבירים שזה למעשה למה? על אהבת אחים שהייתה פה. ועל זה אפרים ומנשה, הוא מברך אותנו, בך יברך ישראל לאמור. וזה הרעיון שעומד פה. זאת אומרת, הכוח של ה-13, מתי יש לנו אותו? כשאנחנו מתעלים מהפירוד. 12 זה מראה על פירוד, אבל כשאנחנו מתעלים ל-13, זה כבר אחד, זה כל המושגים הרוחניים. וכשאנחנו מכניסים את הקדוש ברוך הוא לתוכנו, שאנחנו מבינים שהוא ורק הוא מנהיג את הכל, וינהיג את הכל. אז יש לנו גם כוח ואהבת לרעך כמוך, אני השם. זה מתחבר, כמו שאמר רבי מקוצק, שהאהבה זה 13. שיהודי אוהב, זה אהבה ואהבה ביחד, זה 13 ו-13.
זה שם הוויה ברוך הוא, ואהבת לך כמוך, אני השם. זה הכוח שיהודי, שנבין את זה, שזה הכוח, אז כבר לא ישמעאל יוכל עלינו, ולא אדום יוכל עלינו. שימו לב, על מה הם נלחמים? הם יודעים. איפה המקום שהם נלחמים עלינו? מה הם אומרים לך? מבול אל-אקצא, מה הם אומרים? כי הם יודעים, כי שם זה ה-13, שימו לב כמה 13 היה בבית המקדש. שם זה הכוח שהתגלה לעם ישראל, שעם ישראל מתקבצים לבית המקדש כולם, ששם הכהנים והלוויים נמצאים, הם מתקבצים לשם, החיבור והייחוד היה שם. היא שחוברה לה יחדיו, הכוח הזה, והם יודעים על מה הם נלחמים, כי השר שלהם השם יודע שברגע שהיא חוברה לה יחדיו, שיהיה את האחדות, לכן הם אמרו, ראו את הפירוד, את ההפגנות, ראו שיש לנו, יש לנו כוח עליהם, והם צודקים, כי כשאנחנו מפורדים אנחנו 12. חוזרים למספר הזה, וכשאנחנו מסגר במספר הזה, כבר אין לנו משמעות בכלל. אין לנו לא שמירה ולא הגנה ולא כלום. ולכן זה הרעיון של המספרים, אומנם זה קצת סיבוך המספרים, אבל מי שנפס את הרעיון, יש פה דברים נפלאים ביותר. שם יעזור שנזכה להיות מאוחדים כל הזמן, נזכה לגאולה אמיתית והשלמה, ברחמים במהרה בימינו, אמן ואמן.